תשמע, קודם כל שמעתי את הנעימה הזאת בבוזוקי בסרט זורבה היווני המפורסם, והתאהבתי. ואז אמרתי, אני חייבת לנסות את זה בכינור. וזה הלך לי טוב, וזה קטע וירטואוזי מאוד. ומסתבר שכינור ובוזוקי יש הרבה דמיון. איפה אפשר לראות אותך מופיעה? באירועים, שמחות, בר מצוות, חתונות, פסטיבלים. כל הכבוד. אתה יודע ש3 שנים אני ברציפות עושה את אירועי חוף בת ים? הקהל הבת ימי הנפלא הזה. שבנו אליכם. אנחנו כבר בשידור. שלי קוגן נמצאת כבר על הבמה. אנחנו רוצים שניתן לכם את נעימת זורבה היוונית, אבל עם הכינור ולא עם הבוזוקי. אז תנו לה כפיים בבקשה. אנחנו ניקח אחורה קצת. כפיים, כפיים. שלי, בוא'נה, איזה ספורט זה. כן, איזה ספורט. חתיכת ספורט. על הבמה.